מקבץ של מקומות קדושים מאוד צבעוני, צהוב, אדום, זה האוטובוס שמביא אותנו, אמור להביא אותנו לשם ניגר. סך הכל אוטובוס נמצא לא רע. הנה אמא בהיסטריה, והנה אבא קצת פחות בהיסטריה, ויש מאחורינו עוד בחור ישראלי שמטייל ככה הרבה. היסטריה מוצנעת. וכן, בחורה עוד ידפה, עם יהודית. וזהו, עכשיו יש קצת בעיות באוטובוס, הם טוענים שהברקסים שלו דפוקים, שהוא לא סחף בעלייה, והפעם לשם שינוי יש לנו מקומות מסודרים. ככה קיבלנו את המקומות שלנו, ואולי אפילו טיפה יותר קדימה. בכל מקרה, ינסו לתקן את האוטובוס, ואם לא יצליחו, אז כנראה שיחליפו אוטובוס. אם יסדרו את זה, אז לאמא יש סיבה אחרת לדאוג, אולי שהיא מפחדת שהנהג לא ישן בלילה וזה. הנה, אתם רואים, הכל בעוד הוא ניירת. הכל ניירת. כן, מה שרואים עכשיו זה באמצע דרך, אחרי שיצאנו ממנאלי, יש הצפה על הכביש ואיזה רכב מסחרי עומד שם ונתקע באמצע המים. קבוצה של מקומים מנסים להוציא אותו משם. בחוץ גם מטפטף, ואנחנו מחכים שזה יצא על מנת שאנחנו נוכל להמשיך בדרך.